בפעם הבאה. אבל אני לא מבינה למה החבר'ה האלה הם ממש עייפים. פרצופים עמומים, עייפים, בואים לכל מיני מקומות. בן אדם אחד אמר לי שזה מין סטייל בבית ספר, אבל אני לא חושבת. 9 פנים למפלצת הטלוויזיונית. 9 מסכים המאיימים לבלוע אותנו בשטף תמונות וקולות. בפעם הבאה. אבל אני לא מבינה למה החבר'ה האלה הם ממש עייפים. פרצופים עמומים, עייפים, בואים לכל מיני מקומות. Thank you.